שלנו. אדם שחווה אירוע אשר הובילו אותו ללקות או הפרעה במהלך שירותו הצבאי, זכאי לעתים להיות מוכר כנכה צה"ל ולקבל תגמולים ממשרד הביטחון. נכים רבים שפונים למשרד הביטחון עצמאית או בסיוע של עורכי דין שאינם מתמחים בייצוג אנשי כוחות הביטחון, עלולים לפגוע בזכויותיהם. נמצא איתנו היום עורך הדין שחר המאירי, המתמחה בייצוג אנשי כוחות הביטחון. ברוך הבא, צהריים טובים. תודה רבה, תודה. אז בואו נתחיל מההתחלה. מי זכאי לתבוע את משרד הביטחון? אז במדינת ישראל יש חוק שנקרא חוק הנכים, תגמולים ושיקום, שהוא בעצם מגדיר רשימה של אנשים שהם זכאים לתבוע, להגיש תביעה להכרה. Okay. העיקרים שבהם שכולנו מכירים זה חיילים בשירות חובה, שוטרים, סוהרים, ועוד אנשי משרד ראש הממשלה וכיוצא בזה. גם הם נכללים תחת, נחשבים כאנשי משרד הביטחון? גם אנשי ראש הממשלה שציינת גם עכשיו? גם כן. Okay. בעצם משרתים רבים שאנחנו יכולים לחשוב להם זכאים. כמובן שהעיקרים זה אותם חיילים וחיילות בשירות חובה, שהם בכל מקרה יכולים וזכאים. Okay. לגבי אנשי קבע, שוטרים, סוהרים, יש כל מיני סייגים, אבל גם הם יכולים בנסיבות מסוימות. אוקיי, okay, מעניין. תאמר לי, איך תובעים את משרד הביטחון? בעצם להגיד תביעה זה לא השם הנכון, השם הוא בקשה להכרה. אוקיי, מגישים בקשה להכרה, כן, למשרד הביטחון, לאגף שיקום נכים, וזה הגוף שמטפל. כל מי שבעצם נפגע בשירות, במהלך השירות, כמובן עקב השירות, יכול להגיש את הבקשה. וכל סוג של פגיעה? כן, זאת אומרת, יש פגיעות שהן פגיעות שנקראות חבלות, שזה משהו ברור, מישהו הלך, נפצע, נחבל, דברים מהסוג הזה. אגב, גם פוסט-טראומה נחשבת לחבלה לצורך העניין. אוקיי, זה גם מוכר מבחינת אחוזי נכות? גם פוסט-טראומה מוכרת, יכולה להיות מוכרת ולקבל אחוזי נכות בעקבותה? בהחלט, פוסט-טראומה היא פגיעה מאוד רצינית, שאנחנו יכולים למצוא אותה גם אצל לוחמים ולוחמות ו... שוטרים ושוטרות שנפגעו ונחשפו לכל מיני מראות לא פשוטים, והם יכולים בהחלט. וזה נחשב לחבלה, אבל יש גם חבלות וגם מחלות. מחלות יכולה להיות מחלת סכרת. שהתפתחה בעקבות השירות בעצם? בעקבות השירות, סכרת אחת או שתיים, אפילפסיה, פיברומיאלגיה. וואו. הרבה מאוד מחלות שיכולות להתפרץ עקב השירות. כמובן צריך להוכיח קשר. בין השירות... יש קשר סיבתי בעצם בין השירות לבין המחלה. בדיוק. אוקיי, תאמר לי, כמה זמן נמשך הליך כזה של הכרה? תיקנתי את עצמי מתביעה להכרה. כן, קודם כל, הליך הכרה יכול להימשך בין חודשים בודדים ועד שנים. ואז מה קורה בטווח בזמן הזה בעצם? אז... אם הם לא מוכרים, אז אין להם שום זכויות? אז קודם כל, ברגע שמגישים בקשה להכרה, ניתן לקבל... סעד זמני? כן, מין סעד, זה לא מסעד, אבל אפשר לקבל אישור לטיפול רפואי משרד הביטחון במהלך התביעה. אוקיי. גם אם בסוף התביעה, הבקשה, אנחנו כבר דיברנו על בקשה, הבקשה תידחה, עדיין לא תהיה עם זה בעיה, הטיפול יינתן, אבל זהו, זה פחות או יותר. כמובן, במצבים שהתביעה, הבקשה להכרה עלולה להימשך הרבה מאוד זמן, ניתן לפנות גם לביטוח הלאומי, לקבל איזשהו סעד כספי, סיוע, במהלך ההליך הזה. זאת אומרת, הביטוח הלאומי מקבל את זה שהוגשה בקשה ונותן משהו זמני, ואם בסוף הבקשה נדחית, אז הביטוח הלאומי מבקש את הכסף חזרה? לא, אני אתן לך דוגמה. למשל, יש מצבים שחיילים או חיילות נקלעים לסטרס מאוד גבוה, ו... חווים התקף פסיכוטי או יותר, ומגיעים לאשפוז פסיכיאטרי. זה מצבים שקורים לצערי הרב. Okay. ובמקרה הזה, הסעד הכי מהיר, הכי נכון, שיכול לעזור להם, זה קבלת קצבת נכות כללית מהביטוח הלאומי. עכשיו, אם הם ירצו להגיש תביעה למשרד הביטחון, הם יכולים, וכמובן, הם צריכים להוכיח קשר סיבתי. בדרך כלל זה הליך שהוא ארוך, יכול להימשך גם 3 שנים ו5 שנים. וואו. Wow. כן, ובזמן הזה הם יקבלו קצבת נכות מביטוח לאומי. אם הם יוכיחו בסופו של יום שמה שקרה להם קרה בגלל השירות, תהיה איזושהי התחשבנות בין הגופים, בין משרד הביטחון לביטוח לאומי, ויוכלו להמשיך לקבל במשרד הביטחון במקרה והם יוכרו. הבנתי, ותאמר לי, יש צורך בעורך דין בתהליך הזה, או שאפשר פשוט לגשת לבד? אז... דעה שלי שבמקרים מאוד פשוטים... אבל תהיה אובייקטיבי, למרות שאנחנו עורכי דין. לא, אני אובייקטיבי לחלוטין. במקרים... בואו נתחיל אותך. הכל אפשר לעשות לבד. גם לבנות ארון אפשר איך. לבד. כן. הכל אפשר לבד. אני חושב שבמקרים מאוד מאוד פשוטים, ברורים,
אין בעיה להגיש את הבקשה לבד, במקרה של חיילים יכולים לעשות את זה דרך קצינות נפגעים ביחידה, אבל במקרים יותר מורכבים של תנאי שירות, של מחלות, של פוסט טראומה, דברים באמת שצריך שם גם הבנה של התהליך המשפטי וגם של התהליך הרפואי, כן כדאי להיעזר בבעל מקצוע. אוקיי, ותגיד לי רגע, הזכויות האלה הן מגיעות מראש? זאת אומרת, אני אומרת, כאילו, בכל מקרה מגיעות זכויות, אז למה בסופו של יום בן אדם צריך לקחת עורך דין ולשלם לו עבור השירות, אני מניחה שזה שירות לא זול? אז... כאילו, אני מבינה את מה שאמרת ברמת המקצועיות, אבל אם ממילא מגיע לי לקבל, והם מכירים בי, אז שהם בסוף ישלמו את שכר הטרחה של העורך דין שטיפל בהליך. יש דבר כזה? או שאני חולמת? אז תראי, כולנו עכשיו אנחנו עושים את השיטור באולפני ערוץ 14, אנחנו במדינת ישראל. מדינת ישראל, להבדיל אולי מדינות מתוקנות אחרות, בחו"ל לא יוזמת עזרה לאזרח. הבנתי. אז, מי שלא דורש, מי שלא מגיש בקשה, מי שלא מבקש למצות את זכויותיו, לא מקבל, ולדעתי זה נכון כמעט בכל דבר בחברה שלנו, בהרבה מאוד תחומים. הבנתי. אוקיי, טוב, תן לנו ככה משפט לסיום. מה אתה ממליץ לאנשים שבאמת נפגעו? אז מי שנפגע קודם כל... קודם כל שיהיה בריא. שיהיה בריא. קודם כל שיהיה בריא, שירגיש טוב. במקרה ומישהו נפגע בשירות, חשוב מאוד לאסוף את התיק הרפואי, את התיעוד. זה נקרא בצבא מערכת CPR. אוקיי. מי שלא בצבא, מן הסתם קופות חולים. לשמור את הכל בצורה כל מסודרת. כל המסמכים הרפואיים. כל המסמכים, שהכל מסודר. עכשיו, אם הייתה פציעה, חבלה, יש אפשרות לקבל דוח פציעה, okay. שזה בעצם אישור רשמי מהמפקדים שאכן הראה פציעה, צריך לקבל את זה, להוציא את הכל בצורה מסודרת, ולקראת השחרור, לבדוק מה הזכויות. מעולה. תודה רבה, עורך הדין שחר המאירי, תודה שהיית איתנו. תודה לך.